כשהדוד מגיע מאמריקה עם מתנות, הוא לא שואל את האבא והאמא איך הילדים היו. מי נכנס למקלחת בזמן, מי אכל את ארוחת הצהריים. הוא לא שואל את השאלות, זה לא מעניין אותו. הוא בא במטרה אחת, לחלק מתנות. לעומת אבא, שאבא כשהוא מגיע הביתה מהעבודה, הוא שואל את האמא איך היו הילדים. מי שהיה לטוב יקבל, מי שלא היה לטוב לא יקבל. זה עובד בצורה כזאת פשוטה. אנחנו נמצאים עכשיו בימים שהקדוש ברוך הוא נקרא בבחינת אני לדודי ודודי לי. הקדוש ברוך הוא נקרא דוד. דוד לא שואל שאלות. דוד מחלק מתנות. רק אנחנו צריכים להיות מספיק חכמים כדי לבקש.